תודה רבה ורה. אנחנו היום נפגשים באות פגישה אחת של Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. היום, אם אני לא טועה, זה 8 במרס. לא, 7. היום זה 7 במרס 2024, 7 במרס, ואני קצת מתרגש, כי הנכדה הקטנה שלי הגיעה לארץ אחרי 7 חודשים שלא הייתה, אלא באירופה ובקנדה, ומחר אנחנו נפגוש אותם, יבואו אלינו. אז אם אתם רואים שאני לא מרוכז, זה בגלל זה. זה סיבות טובות. סיבות טובות, אבל סיבות טובות, אבל בתקופה נוראית. תארו לעצמכם ש7 חודשים ילדה בת 2.5 חיה מחוץ למלחמה בישראל, בקנדה, בבריסל, בשקט, ולפני יומיים או יום וחצי כשחזרה, היא בגיל הקטן הזה חוזרת לתוך ארץ במלחמה. אז זה בשורות טובות, אבל קשות. כן. אני שאלתי מישהו שגר באזור שהם גרים, שזה בצפון, באביאל, ליד בנימינה. האם שומעים שם את המומים ליד בנימינה? ואמרו לי שלא, שזה רחוק מספיק מהצפון, כדי לא לשמוע. אז נקווה שזה ייגמר כמה שיותר מהר. גם אנחנו בירושלים חיים באיזה לימבו, באיזה עולם אחר, כי תודה לאל אנחנו בירושלים גם כן לא שומעים את הדברים האלה. כן. טוב, אז אנחנו מתחילים לדבר על אחת התכונות האופייניות, special characteristics של שפת יידיש, ואני מדבר על זה מכיוון שהגיע הזמן שלא רק תרגום של מילים ביידיש, אלא גם צורת המבנה של המשפט בתוך פסקה ילמד אותנו משהו על התוכן של פרגרף, של פסקה. ווורה בדיוק תפסה והבינה על מה אני עומד לדבר. כמו שאמרנו לפני שהתחלנו להקליט, מדובר בסדר המילים במשפט. סדר המילים במשפט, אם לוקחים אותם מילים במשפט, אבל משנים את מקומם, זה נותן משמעות שונה בכל מיני כיוונים למה שאנחנו כותבים או אומרים. האם ורה יכולה לתת דוגמה? לפני שאני נכנס לעניינים? ואימי יכולה לתת דוגמה? כן. Let's see. לפני שאת
אומרת משהו, לי יש הרושם, שבאנגלית למשל, ואימי תגיד אם אני צודק או באנגלית, יש מבנה סדר של מילים במשפט יותר קבוע מאשר ביידיש. קשה יותר, נדמה לי, כן? אבל זה אימי צריכה להגיד אם אני צודק. באנגלית, ברגע שאתה אומר משפט, אתה לא יכול לשחק עם הסדר כל כך, כמו ביידיש. את מסכימה, אימי? כן. כן. עכשיו... I think you can say English is a word order language. איזה יופי. מה שאת אומרת, English is a word order language, זה את אומרת בעצמך, או ככה מלמדים כשלומדים אנגלית? I did not make it up. Okay. Yeah, I in college, I can't remember now what the lesson was. In my college class, the professor was criticizing how some people, experts, want to overlay like that. לא כל כך. את יכולה להגיד את זה בעברית או זה קשה? רגע. משהו עם הכל. כן, גם עם הכל לא היה ברור. יש משהו עם הכל. תנסי להגיד את זה בעברית. אוקיי. יש... כשלמדת בקולג', כן? Yeah. I'm trying to remember how to say expert. Expert זה expert. Expert. Yeah. I forgot all my languages. I can't speak anything anymore. I don't believe you. Okay. Begin to speak and it will run by itself. Well, אקספרטים לשפה אנגלית, אמרו לך בקולג'. Yeah. So אני לא זוכרת את oh boy. You know, I woke up this morning and I couldn't think of English words. It's not a good day for my head. Okay. But there's this thing in English where you have these people who think that English should be like Latin. And my college professor said, no, Latin is a language with declensions, and so you can change the order of the words. But okay. English is a word order language. Oh, very, very important what you say, because why I say important, because I don't know English really, but you are saying that what I said before is correct. English as a language of a word order, which is very important for the language. Latin, as you say, and Yiddish are much more flexible. Yes. I guess it's because you have endings on words, so you know what is the object, what is the subject. Yes. But in English, language? In Yiddish. Yiddish, Latin, but not in English. So the word order is very important. The cat ate the mouse, or the mouse ate the cat. That's a big difference. Again, say again this phrase. The cat ate the mouse. Yes. The mouse ate the cat. Yeah. That's a big difference. Right. In English. That's right.
but it's also a big difference in Yiddish. Die Katz hat aufgegessen die Mäus, die Mäus hat aufgegessen die Katz, זה אותו דבר. לא לסדר אורדר זה, אני אומר, אני מדבר על משפט אחד, die Katz hat aufgegessen die Mäus, עם אותם המילים, with the same words. I can say Yiddish, I can say, aufgegessen hat die Katz die Mäus. I didn't change the words, not the quantity, only the order. Right. This is what I am meaning. That when we change the order of the same words, right, you get different meanings. Right. And from what you say about English, it does not occur like that. Right. But in Yiddish, let's say the cat ate something that has a masculine gender word. Okay. Then it would be dem. Okay, so dem, like dem, it would be dem, right? So that would tell you that's the object. That's what we don't have in English also. תסבירי עוד פעם, לא הבנתי, כן. Oh, let's see. So the Katz hat aufgegessen dem Hund. But if you say dem Hund hat the Katz aufgegessen, you would know that the cat is eating the Hund. Right. Because it's dem Hund. Right. That's what we don't have in English. Everything is in word order. It's direct object. Yeah. Okay. Like in Hebrew, you have et. Et. So you can probably change the word order in Hebrew. Okay. But I think I might be talking about something slightly different from what you're. Right. We will see now with different examples. Vera, מה את אומרת על זה? ברוסית, את יכולה לקחת משפט ברוסית עם אותן מילים, לשנות את הסדר של המילים, ומה קורה? ורה? רוסית שפה גמישה מאוד. יפה. תני דוגמה. עם אותם מילים, רק לשנות את הסדר. תגידי את זה קודם ברוסית, אחר כך תסבירי לנו. טוב. לא, אני צריכה לחשוב, אני לא יכולה ככה. זה קשה, בסדר, אני רק... תמשיכו בינתיים. כן, אנחנו בטח נמשיך. ובכן, כאשר יש לנו משפט ביידיש, המשפט האידיאלי, המודל של משפט ביידיש, הוא בדרך כלל הנושא, די קאץ, ככה זה מתחיל, אחר כך, כמו שוורה אמרה, הפועל גייט, החתול הולך, שפציר, לטייל. כן? אז יש לנו די קאץ, הנושא, מה הנושא עושה, הוא הולך, כן? ומה הוא עושה כשהוא הולך? הוא מטייל. אני יכול ביידיש לשנות את הסדר הפיאצ'רה, כמו שאני אומר באיטלקית, ואני יכול להגיד שפצירן גייט די קאץ, ואנחנו מקבלים מודל אחר של אמירה, a different saying, with the same words.
אם אני אומר דיקת גייט, דיקץ גייט שפצירן, אני אמרתי משפט רגיל, איפה שאני אומר שמישהו או משהו עשה משהו, הלך לטייל. אבל אם אני משנה את הסדר ואומר שפצירן גייט דיקץ, מה קורה ורה? איזה שינוי אנחנו מרגישים באמירה שפצירן גייט דיקץ? יש לך אפשרות להצביע, להראות איזה שינוי יש עם אותם מילים? שפה זה כאילו בולט, זה שפצירן. לא הבנתי. פה מה? בולט איזה, מודגש. כן. עניין של שפצירן, כן. שדווקא שפצירן, שדווקא ללכת, לצאת, לא לצאת, קצת ללכת. לטייל. ההדגשה, ורה אומרת, ההדגשה במילים האלה, בצורה, בסדר הזה, שמה שחשוב זה שמישהו הולך לטייל. לטייל הולך מישהו. כן? כן. אימי, מה את אומרת? שפצירן גייט דיקץ. במה זה שונה במשמעות מדיקץ גייט שפצירן? אימי? Yeah, I'm thinking. Okay. It's not so simple. No. But it's very important, and we will speak about that. את חושבת, כן. ורה אמרה שכששינינו את הסדר ואמרנו שפצירן גייט דיקץ, מה שבולט זה האמירה על לטייל. ברגע שאנחנו הקדמנו את הפועל, אנחנו הדגשנו שאנחנו מדברים קודם כל, ובאופן בולט, על עצם הטיול. אבל יש עוד משהו. השאלה אם אימי מרגישה את זה. אימי חושבת? I'm not sure. If it's maybe to say that well, yes. I don't know. No, I don't know. Okay, so I will say, הדבר הנוסף שאנו מקבלים כאשר אנחנו הקדמנו את השפצירן, במשפט הזה, שפצירן גייט דיקץ, ועכשיו אני ממציא טרמינוס טכניקוס בטרמינוס טכניקוס בסמנטיקה. לא יודע אם דבר כזה קיים. ברגע שאני אומר שפצירן גייט דיקץ, אני אמרתי דבר לא שלם. כי אם אני התחלתי לדבר ולהגיד שפצירן גייט דיקץ, so what? אם אני אומר שפצירן גייט דיקץ, אני מרגיש, ואולי השומע מרגיש, שזה משפט שהוא חלק מסיפור. מה פתאום? החתול הולך לטייל. מה קרה קודם? מה קורה אחר כך? אותו דבר לא קורה כשאני אומר דיקץ גייט שפצירן. שם יש לנו דיקץ גייט שפצירן, משפט שלם, עם משמעות שלמה,
אמרתי משהו, בזה נגמר העניין. אבל אם אני אומר שפצירן גיי די קאץ, אז מה? So what? אז מה קורה? מה קרה? מה יקרה? כן? יש איזשהו מתח של אירוע. קודם קרה משהו, אחר כך יקרה משהו. זאת אומרת, אם אני מסכם, הקדמת הפועל שפצירן במשפט הזה, הופך את המשפט ללא סטבילי. אני הופך את המשפט למשהו שצריך השלמה, למשהו לא החלטי, לא אבסולוטי. אני כאילו מדבר, איך אנחנו אומרים בלטינית, in medias res. כאילו אמרתי משפט, באמצע משהו, Inmitten drinnen. כן, סליחה? Inmitten drinnen. inmitten darinnen, בדיוק. זאת אומרת, זה צריך השלמה, אחרת זה לא אומר לי כלום. אז כאן ניסיתי לתת דוגמה אחת, מה קורה אם אנחנו לוקחים 4 מילים, דיקץ גייט שפצירן, שפצירן גייט דיקץ, ואנחנו משנים את הסדר. אבל קוראים עוד הרבה דברים, נגיד שאנחנו לוקחים אותם 4 מילים, דיקץ גייט שפצירן, ואנחנו משנים את הסדר עוד קצת. ואנחנו אומרים, גייט שפצירן דיקץ. זה עוד פחות סטבילי. אני מרגיש שאם אני אומר גייט שפצירן דיקץ, מתבקש דחוף עוד משפט שישלים את זה. לא מה קרה קודם, אלא מה קורה אחר כך. וזה נשמע באוזניי, גייט שפצירן דיקץ, כהתחלה של שיר. גייט שפצירן דיקץ, und der Hund bellt. הולך לטייל חתול, והכלב נובח. ואז אני מרגיש שאמרתי משהו שלם. כי כשאני מקדים את המילה גייט, המשפט הזה, אני מניח שיש עוד מילה שאני לא אמרתי. סליחה, גייט שפצירן דיקץ, כאשר החתול הולך לטייל. אני לא יכול אפילו לנסח את זה ביידיש, כי אז אני אשנה את הסדר. גייט שפצירן דיקץ, und ich sing. ואני שר. כאשר החתול הולך לטייל, כאשר הולך לטייל החתול, זינג, או עיר זינג, אני שר. המילה כאשר, אנחנו מוסיפים במוח, אנחנו לא יכולים להכניס את המילה הזאת ביידיש, כאשר, לתוך המשפט, אם להקדים עם המילה גייט, כי אז זה משתנה לגמרי. זאת אומרת, שינוי הסדר גייט שפצירן דיקץ, לא סובל להכניס את המילה ון
אבל אנחנו מרגישים שאנחנו מתכוונים שבבן, בן דיקץ גט שפציר. לא בטוח שאתם מרגישים כך, אבל תאמינו לי שאני מרגיש כך, ואם לסכם עד עכשיו, יש משמעויות שכאשר משנים את סדר המילים במשפט הזה, המשמעויות מתלבשות במילים כמו בן, אבל לא, אי אפשר להגיד אותם, רק להרגיש אותם. מישהו רוצה להגיב או שאני ממשיך? יש לי שאלה. כן. אפשר להגיד שחתול הולך לטייל כי העכבר כבר יצא. העכבר כבר? יצא. מה פירוש יצא? יצא לטייל. רגע, אני רוצה להבין. אוקיי. רגע. את רוצה להגיד את זה ביידיש? וואי, ביידיש. כי מה השאלה? לא, אפשר מילת הסברה אחר כך, שחתול הולך לטייל. למה? בגלל שעכבר כבר יצא. כבר הלך. טוב, יצא מהבית שלו. אוקיי. גייט שפצירן, עם הסדר הזה, גייט שפצירן די קאץ, weil die Mäus ist a Reus. לא חושב. כי כשאני אומר וייל, כשאני נותן הסבר, אני לא יכול להגיד גייט שפצירן די קאץ. נדמה לי כי אני חייב להגיד די קאץ גייט שפצירן, weil die Mäus ist a Reus. למה? כי במשפט הרגיל די קאץ גייט שפצירן, weil die Mäus ist a Reus, אני אומר, הנושא זה חתול שיצא לטייל. אבל אם אני משנה את הסדר ואומר, גייט די קאץ שפצירן, weil die Mäus ist a Reus, כן, אני יכול. כן. אבל אם אני אומר, גייט שפצירן די קאץ, weil die Mäus ist a Reus, זה יותר קשה. כי גייט שפצירן די קאץ זה משפט יותר פיוטי, יותר מושך לכיוון של שיר, וכשאני מסביר weil die Katz ist a Reus, המחצית השנייה הזאת היא תקנית, היא רגילה. אני מערבב את החצי השני, שהוא משפט רגיל, עם גייט שפצירן די קאץ, שהוא משפט יותר פיוטי. ואז כאילו יש לנו שטנס, כאילו אנחנו מערבבים, כן? חצי משפט ראשון שהוא יותר פיוטי, עם חצי שני שהוא רגיל, אסקלפט זיכניש, ואז זה לא נדבק. כן, אני מצטער שאני מסבך אתכם ומדבר מה שאני מדבר. בואו נעבור. דניאל איתנו. שלום דניאל. שלום. מתי הגעת? עכשיו, אבל אני בכל זאת, ברמה עקרונית נגיד ככה, אם אתה שם את הסיבה לפני, בהתחלה של המשפט,
זה נותן משמעות קצת שונה מבחינתי. תן דוגמה למה שאתה אומר. בגלל לא, ביידיש. weil הכץ... weil die Mäuse Sarois geht die Katz spazieren. או weil die Mäuse Sarois geht spazieren die Katz. אז הוואי, אם אני שם את הוואי בהתחלה של המשפט, אז שם את הדגש על הסיבה, למה הוא יצא. נכון, מה שאתה אומר... לא, זה קצת שונה מבחינתי, המשמעות. מה שאתה אומר, אני מסכים איתך, מה שאתה אומר זה מה שאני מנסה להוכיח לפני שבאת. אנחנו מדברים על זה כמו שאימי אמרה, בלטינית אפשר לשחק עם סדר המילים, באנגלית הרבה פחות, ואני מנסה להראות מה שאתה אומר, שברגע שמשנים ביידיש את הסדר של אותם מילים, אבל משנים את הסדר, יש משמעות קצת שונה. כן. אתן עוד דוגמה ששינוי סדר אותם מילים במשפט גורם למשמעות שונה, ואחר כך אני אגיע למשהו שחשוב לי לדבר עליו, גם בעניין שינוי סדר המילים, אבל משהו הרבה יותר חשוב כדי להבין טקסטים ביידיש. אז אני אתחיל עם עוד דוגמה של שינוי סדר המילים במשפט. ואולי אפילו ניקח את זה, אני מבקש מכם לקחת מהטקסטים שאנחנו קוראים. מישהו מכם יביא משפט מהטקסטים שאנחנו קוראים. ורה, דניאל, אימי, תסתכלו בטקסטים, אבל אני אומר מראש, מה זה משפט? איך אתם מגדירים, אני שואל אתכם, מה זה משפט מבחינה דקדוקית? ורה? אני לא מבינה מה השאלה. השאלה היא, כשיש לך טקסט ביידיש, מאיפה עד איפה אתה אומר שזה משפט? ואיפה זה כבר יותר ממשפט אחד, זה 2, 3. איך את מגדירה מה זה משפט? ביידיש. דניאל, מה אתה אומר? אני מניח שזה, לא יודע אם יש, לא אומרים, השם והפועל והאובג'קט, כאילו, לא יודע אם אומרים בדיוק. השלושה דברים ש... כן, אז רגע, יפה. תגיד מה הם שלושת הדברים. מהו הדבר הראשון? אני יודע מה, החתול יוצא... לא. אתה אמרת עכשיו אלמנטים דידוקיים. מה זה השם? אבל דידוקי, אני לא יודע את המילים הנכונות. הנושא. אתה רוצה להגיד הנושא, the subject. כן, הנושא. זה דבר אחד. דבר שני? דבר שני, הפועל. פועל, לא פועל. פועל. הפועל. פועל, כן.
אחד זה הנושא, הדבר השני זה הפועל, מה אמרת שזה השלישי? נושא פועל והאדג'קטיב, איך אומרים בעברית? זה יפה. האדג'קטיב? איך אומרים בעברית? זה יפה, זה, לא יודע מה, זה חם, זה, איך קוראים את זה? שם התואר. שם התואר, כן. כן. זאת אומרת, אתה אומר, ואני מפרש אותך, ההגדרה של מה זה משפט, אתה אומר, צריך להיות נושא, צריך להיות פועל, ועוד משהו. העוד משהו, אתה אומר, זה שם תואר, אדג'קטיב, יכול להיות משהו אחר. אימי, מה את אומרת? מה זה משפט? מה זה משפט? That's the question, מה זה משפט? נכון. How you define... משפט. יש למשפט נושא ופועל. זה מה שאת אומרת כמו דניאל. נושא ופועל זה הדברים העיקריים, את אומרת, נכון? כן. ורה? אז אני חושבת שמשפט זה כן צריך להיות גם נושא, גם זה אובייקט, לא, פרדיקט. זאת אומרת, מה קורה עם הנושא? וזה קצר, קודם כל משפט זה תיאור קצר של משהו. מה זה המשהו הזה? זה בדיוק מה שאני שואל. זה נכון, תיאור קצר זה התחלה טובה להגדיר מה זה משפט, אבל תיאור קצר של מה זה המשהו, של מה? רגע, ורה, אני בכוונה מענה אותך, I am make you suffer, בגלל שזה מאוד חשוב. כן, אז איך אמרנו קודם, איך אמרת? מה, תיאור קצר? של מה שפועל במשפט עושה, כאילו, אני לא יודעת. במילים אחרות, תיאור קצר של מה שקורה. כן. בסדר? כן. שלושתכם עזרתם לי, כל מה שכל אחד אמר מוסיף משהו, ואני עכשיו מתמצת כל מה שכל אחד אמר. ויוצא לי שמכל מה שכל אחד אמר, הכי חשוב, הכי משמעותי, זה שבמשפט יש נושא ויש פועל. יש עוד דברים, אבל העיקר זה נושא ופועל, או במילים אחרות, יש פועל ויש פעולה. או במילים אחרות, יש מישהו או משהו שעושה משהו, עושה פעולה. עכשיו, אם בטקסט המישהו או המשהו עושה פעולה, ובתוספת לפעולה שהוא עושה, הוא עושה עוד פעולה. אז אפשר להגיד שיש לנו שני משפטים? אימי? לא. אם אני אומר, חיים schreibt a brief
ולין תבוך. האם אמרתי זה משפט אחד או שניים? משפט אחד. למה? I אמרתי, don't know. חיים schreibt a brief, Mhm. אז אנחנו אמרנו בצורה קצרה, כמו שוורה אומרת, שחיים עשה משהו. אחר כך אני מוסיף און. און זוהי מילת יחס שמקשרת את המשפט הקודם עם עוד מעשה שחיים עשה. אז נדמה לי שלמעשה אמרנו שני משפטים. אלא ש... סליחה? Unsingt. זה מה? Singt. שר. כן, הוא זינקט, או לין תבוך, אותו דבר. אז זה שני משפטים. דניאל, מה אתה אומר? אם אתה אומר, חיים כותב מכתב וקורא ספר, זה שני משפטים? זה משפט אחד, לא? לא, לדעתי לא. למה? כי יש רק... קודם אתם אמרתם, רגע, קודם אתם אמרתם שמה שמאפיין משפט זה נושא, שזה חיים, ופעולה שהנושא עושה. אז חיים שכותב מכתב, אמרתי משפט, אחר כך אני אומר און, וחיים עושה עוד משהו, אני לא צריך לחזור, כן? עושה משהו, אז אני, משהו נוסף, אז אני אמרתי עוד משפט, מה חיים עושה. בסדר, כן ולא, זה שני פעולות, אבל זה סיטואציה אחת, אפשר להגיד. אני לא יודע איך, לא בטוח לכתוב מכתב ולקרוא ספר זה לא סיטואציה אחת. מה? אנחנו קושרים שתי סיטואציות באמירה אחת, אבל אמירה זה לא משפט. אנחנו מתארים את חיים עושה שתי פעולות שונות. אני יכול להגיד בנפרד, חיים קורא ספר, וזה ממשיך להיות משפט עצמאי שלא קשור לזה שהוא כותב מכתב. במקרה אנחנו קשרנו את שתי הסיטואציות. אבל אם אני אומר חיים קורא ספר, אני אמרתי משפט. אז אם אני אמרתי משפט כשאני אומר חיים קורא ספר, כשאני אומר חיים schreibt a brief und lehnt a Buch, אז למעשה אמרתי שני משפטים. אימי, מה את אומרת? אני לא מבקש שתקבלו את דעתי, אני רק מנסה לנתח את העניין. מה את אומרת, אימי? Well, I feel like the punctuation tells me it's one sentence. For one thing. Not one sentence, but one saying. One saying. One way of saying what Chaim did in two sentences. Yeah. כן. רצית להוסיף משהו? No, I see what you're saying. אוקיי. במקרה הזה יכול להיות, יש שני פעולות שונות. אבל אם אני למשל אומר, יושב על הכיסא וכותב מכתב, הוא לא יודע מה, משהו כזה, יכול להיות שזה, לא בטוח, אבל אולי זה משפט אחד, אני לא יודע. לא, אתה שוכח שאמרת ואון, מילת היחס מקשרת שתי פעולות. עכשיו, משפט שמתאר משהו שמישהו עושה,
אז אם אתה יושב על הכיסא, אתה עושה משהו, ועושה עוד משהו אחר כך, וכותב מכתב. טוב, אני רק הצגתי... It's like, but in English, maybe we would call that a run-on sentence. A run what? Run on. Okay, this You is know a what I mean? terminology in English. Yes, like if I say, Chaim wrote a letter and then he took it to the post office. And then when he came home, he ate something and he also gave some fish to the cat before he went to bed. You know, if it's a run-on sentence, but yeah, but I guess it's not just one sentence. That's what I'm trying to say. Yeah, I see. זוהי פסקה. זה סדר של אמירות בעזרת פועל. מה שאני מנסה להגיד, שפועל הוא האינדיקטיב, הוא הסימן שיש לנו משפט. כן. כי פועל זה עשייה כלשהי. אם אתה עושה הרבה עשיות, יש לך כמה משפטים, זאת הטענה שלי. כן. אני רוצה להביא לדבר הבא, שהוא הדבר החשוב שאני רוצה שאנחנו נלמד היום. קודם אמרנו שבמשפט ביידיש, ולכן היה חשוב לי שנגדיר מה זה משפט, במשפט ביידיש אפשר לשנות את הסדר של המילים, לא את המילים, את הסדר של המילים. אחת התוצאות האופייניות מאוד ליידיש, זה שינוי של מקום הפועל. ורה כבר הזכירה את זה, כי היא תפסה את זה, היא זכרה מה שדיברנו בזמנו. שינוי של הפועל, אמרנו שבמשפט רגיל, הפועל נמצא במקום השני. למשל, חיים שרייפט הבריף. חיים הנושא, המקום השני, הפועל שרייב. אבל מה יקרה אם אני אגיד שרייפט חיים הבריף? מה קורה פה, דניאל? כשאני מקדים את הפועל למקום הראשון. זה קצת, אולי שונה קצת את המשמעות, אבל... אז מה המשמעות ששיניתי? אתה שם את הדגש יותר על מה שהוא עושה, הוא בחלופי מי עושה מה. אז... כן, אבל אם אני כותב, כן? אני כותב משפט, שרייפט חיים הבריף, לא אמרתי כלום. אם זה כל מה שאני כותב, לא אמרתי כלום. אימי, מה את אומרת? זה תלוי באיזה סיטואציה, אם אתה עומד לא יודע, נכון, אבל צריך לבדוק את זה בקונטקסט, למה אתה אומר את זה, מה הסיטואציה. אימי, מה את יכולה להוסיף? That something came before or something will come after that's related. זאת אומרת, שרייפט חיים הבריף איננו משפט אינדפנדנט, עצמאי. אם אנחנו לא יודעים מה נאמר קודם, או מה יאמר אחר כך, אין למשפט שרייפט חיים הבריף שום מעמד עצמאי. לא אמרנו כלום. כי אנחנו לא יודעים למה זה שייך. ולכן,
ולכן, ברגע שאני מקדים את הפועל, מעביר אותו מהמקום השני התקין למקום הראשון, בהכרח אני הופך את המשפט הזה עם הקדמת הפועל לחלק מאמירה יותר גדולה, יותר רחבה. אני צריך לדעת מה נאמר קודם או מה יאמר אחר כך, כדי שלהקדמת הפועל למקום הראשון יהיה משמעות. ורה, אולי תביאי דוגמה עם שייפט חיים הבריף שיש לו משמעות. כן. ורה, שומעת? כן, אני חושבת. כן, בסדר. הכוונה שלי שתחשבו ולא שתדברו על מה שאתם יודעים. כי אני מנסה ללמוד דבר שאנחנו כנראה לא יודעים. אולי רק מי שמדבר יידיש מקטנות מרגיש את זה, הוא גם לא יודע, כן? כי הוא לא עושה ניתוח של מה שהוא אומר. מה שאני מבקש ורה זה ששרייפט חיים הבריף, תכניסי את זה לתוך טקסט שיקבל משמעות. חיים גזנקט ווס. רגע, לא הבנתי. עוד פעם, מה? מה אמרת? לא הבנתי מה שאמרת. אוקיי. שרייפט חיים הבריף, זה חלק שני. מהו הראשון? הראשון, חיים גזנקט. מה זה גזנקט? גדנקט. גדנקט. חיים זוכר. את מתחילה את הקונטקסט ואומרת חיים גדנקט, חיים זוכר, כן? ווס גצנץ. מה? לא הבנתי, ווס? מה קורה בזמן האחרון? חיים, לא, רגע, אי אפשר, בסדר, חיים גדנקט, ווס אס איז גשן נכטן. חיים זוכר מה קרה אתמול. חיים גדנקט, ווס אס איז גשן נכטן. בסדר ורה? כן. הלאה. אפשר און? לא. בלי און. נכון. שרייפט חיים הבריף. אימי, הבנת מה זה נכון, ורה. הבנת אימי מה שוורה עשתה? כן. תתרגמי את זה לעברית. לעברית? let's see. חיים... מה שהיא אמרה בדיוק, כן. חיים... זוכר. זוכר מה שעברה אתמול, אז הוא... רגע. אז את מכניסה לטקסט או לא? סליחה? את אמרת אז. Yeah. אז את מכניסה את זה ל... I know, I snuck it in. Okay, let's see. חיים זוכר מה שעברה... מה שקרה אתמול. מה שקרה אתמול. והוא... שרייפט חיים הבריף. שרייפט חיים... איך תתרגמי את זה לעברית?
חיים זוכר מה שקרה אתמול, והתרגום, הלאה. והוא כותב מכתב? לא כתוב אין און שם. Okay. But in Ivrit, you would say it different, right? I mean... כן, אבל איך different? נכון, אבל זה לא ו. חיים כותב מכתב? חיים כותב מכתב, schreibt Chaim a brief. How is the relationship of this part, the second part, to the first part? How would you connect in Hebrew? Maybe in Hebrew I would say Chaim kotev michtav kasher or mipnei hu zocher. לא, אבל המשפט בנוי אחרת. חיים זוכר מה שקרה אתמול, ואיך את עוברת לחלק השני, שהוא כותב מכתב. אוקיי, חיים זוכר... אני בכוונה עושה לך קושי, כי זה כל העניין, אז אני אוסיף עכשיו. אני הייתי מתרגם את זה לעברית, בגלל שהקדמתי את הפועל schreibt Chaim a brief, בחלק השני של האמירה. חיים זוכר מה שקרה אתמול, ולכן, כתוב ביידיש, אני מוסיף. למה אני מוסיף ולכן כותב חיים מכתב? ושזוהי המשמעות כשמקדימים את הפועל. כן. ולכן, as a consequence of the fact that he remembers what happened yesterday, לכן הוא כותב מכתב. אבל ביידיש אנחנו לא אומרים לכן, אנחנו אומרים schreibt חיים. עצם הקדמת הפועל, פירושו, ולכן כותב חיים מכתב. זה קצת יותר ברור, אמי? כן. דניאל, האם הצלחתי להסביר משהו? כן, נכון, אבל נדמה לי שאני לא יודע אם זה רק ביידיש, אבל בעיקרון, איפה אתה שם את הפועל או השם לפני או אחרי זה? פועל, לא פועל. פועל. פועל זה הוורקר. בסדר. פועל, ורב. אוקיי, בפועל, בסדר X או Y, אז זה שונה את המשמעות של המשפט והכוונה. ככה אני חושב. אז זה משנה משהו עוד יותר חשוב. לא רק ביידיש. זה מקשר את החצי השני לחצי הראשון, כקונסקוונס שלו. בגלל שחיים זוכר מה שקרה אתמול, הוא כותב מכתב. ורה, לך אני לא צריך להסביר שום דבר, כי את הבנת את זה מההתחלה, נכון? אני הבנתי, פשוט אני זכרתי את זה משלבים קודמים. כן, ועכשיו אנחנו נעשה תרגיל. We'll try to make it more conscious. אמי. כן. מוכנה. תבני, יפה. זה like to jumping from 100 meters to the sea, כן. תגידי אמירה ביידיש, איפה שיש הקדמת הפועל, בצורה שאנחנו עכשיו דיברנו. אם אפשר, זה לא פשוט. Okay. Do you want a whole sentence or just the part with the, just the part? I want the whole, כל האמירה. אני רוצה אמירה כלשהי,
איפה שהקדמת הפועל Okay. הופך את החצי השני לקונסקוונס של הראשון. Okay, let's see. לאט לאט. Ich hab lieb mein Katz. כן. Let's see. Now the verb. Yeah. אפשר בזמן עבר, כן. Hab ich ihr gegeben gefilte Fisch? טוב מאוד. Is טוב, that okay? בגלל, המילה בגלל אנחנו אומרים בראש, בגלל שאני אוהב את החתול שלי, נתתי לה, וכאן הקדמת הפועל, זה הקדמה של פועל העזר. Right. It's one more variation. הוב גגם, זה מה שאת מקדימה את הפועל, לא בעזרת כל הפועל, אלא בעזרת פועל העזר הום. הוב יחיר גגם מלך. So Amy brought one more kind of example where you can put the verb in the first place only using את פועל העזר of the past. ורה, זה ברור לך? ורה? כן. כן. כן, כי ורה גם אוהבת את החתול שלה. אז לא בגלל זה, היא מבינה מצוין. יפה, טוב, ההערה שלך מעניינת מאוד, רק דרך אהבה אפשר להבין דקדוק, את אומרת. טוב, בסדר. דניאל, אתה יכול לנסות, זה לא פשוט, אתה יכול לנסות לבנות אמירה, איפה שהחצי השני מקדימים את הפועל? ביידיש? ודאי. קצת קשה לי, אבל... אני יודע, זה לא קל. כי רק דובר, תראה, לי זה קל, כי אני דובר יידיש מילדות. מה שאני מבקש מכם, זה מה שאני יודע באופן אינטואיטיבי, שאתם תעשו את זה באופן רציונלי. זה יותר קשה. אתה רוצה בכל זאת לנסות? תן לי משפט ואני עושה... לא, אתה תיתן את המשפט, זה כל העניין. כן. יותר ממשפט, שני משפטים. אז קודם כל ורה ואחר כך אני חושב. אני חושב בינתיים. כן. אוקיי, ורה כבר אמרה דוגמה? את נתת דוגמה, ורה? לא נתתי ואני גם צריכה לחשוב. אוקיי, בסדר גמור. אז בזמן שאתם חושבים, אני אתן דוגמה או שתיים נוספות, שאולי יעזור לכם לחשוב. דוגמה. ואני עושה אותה קצת מסובך. Ich hab geklärt, אני חשבתי, bei mir in Herzen, אני חשבתי אצלי בלב. חיים is an idiot.
אני חשבתי בליבי, חיים הוא אידיוט. ואני ממשיך, bin ich weg und mehr nicht gerät mit ihm. הלכתי ויותר לא דיברתי איתו. עוד דוגמה. Mein Tate is לא, רגע, דוגמה אחרת. בסדר. Mein Tate is a צדיק. אבא שלי צדיק. Hab ich nicht gewollt ihm dann schlechts. אבא שלי צדיק, הקדמתי את הפועל, hab ich ihm nicht gewollt dann schlecht, לא רציתי להרע לו. השאלה היא אם תפסתם את הדוגמאות. דוגמה שלישית. Der Präsident is a guter Mensch. הנשיא הוא אדם טוב. Der Präsident is a guter Mensch. חצי השני, bin ich zufrieden. אני שמח. מי יכול לתרגם את המשפט האחרון הזה לעברית? דניאל. הנשיא אדם טוב, bin ich zufrieden. כן. איך תתרגם? להיות בשמחה. אתה יכול עוד פעם להגיד את המשפט? אני אומר את שני המשפטים. Der Präsident, הנשיא, ist a guter Mensch. כן. הוא אדם טוב. כן. המשפט הבא, bin ich zufrieden. אני שמח. איך תתרגם את זה בעקבות הקדמת הפועל, bin zufrieden? שיש קשר בין השני הדברים. אבל... לא, אני לא צריך... צופרידה זה גם להיות שמח, אבל... איך אתה מתרגם את המשפט? לא קומנטר שלך. הנשיא אדם טוב. איך תמשיך את התרגום? הנשיא אדם טוב. אני לא מבין כל כך את השאלה. בסדר, רגע, בסדר, אימי, איך תגברי את התרגום? הנשיא אדם טוב? לכן. נכון. לכן אני שמחה. נכון. המילה לכן, את הוספת אותה, ועשית נכון, מפני שהקשר בין שני המשפטים, הוא קשר של consequence,
כתוצאה. האם דניאל הבין את התשובה של אמי? כן. טוב. יש קשר, זה ברור. אם זה ברור, היית צריך לתרגם לכן. אני שמח. אוקיי, לכן. כי המילה לכן לא כתובה, לא במשפט הראשון ולא בשני, אבל היא נחוצה, המילה הזאת בתרגום, כדי להראות שהחצי השני, שהקדמנו שם את הפועל, בין צופרידן. הקדמנו את הפועל, לכן צריך להגיד, לכן אני שמח. אבל זה גם תלוי מהסיטואציה, כי אתה, כמובן, אם זה לא תלוי בשום דבר. אם אתה... ברגע שמקדימים את הפועל, המשמעות היא לכן אני שמח. לא תלוי בשום דבר חוץ ממה שנאמר כשאמרנו את שני המשפטים. אפשר להגיד גם דרפר? נכון. כל המילים שמקשרים את החצי השני לראשון כקונסקוונס, דרפר, לכן, צוליבדם, איברדם, כל המילים שמקשרות אבל לא כתובות במילים ביידיש, לגיטימיות. יש לי שאלה. כן. מילים האלה... איזה מילים האלה? איזה מילים? שמקשרות. כן. שתי הביטויים האלה. שמקשרים משפט אחד עם משפט שני איפה שמקדימים את הפועל. רגע, מילים מקשרות, כן? כן. לא, פשוט זה נקבה. מילים. לא הבנתי, מה את אומרת, ורה? בסדר, לא משנה. המשנה, יש לי שאלה. המשמעות של המילים האלה, המקשרות, זה רק סיבה? מילים? אני חושב שכן. רק סיבה, למה? מכיוון שיש צורך, ברגע שמקדימים את הפועל בחצי השני, להראות שהחצי השני הוא תוצאה של החלק הראשון. It's a kind of glue, זה מין דבק שמראה שהחצי השני, המשפט השני, ברגע שהקדמנו שם את הפועל, קשור בפופיק עם המשפט הראשון. אם אני לא מקדים את הפועל, אני יכול להגיד, Der Präsident ist ein guter Mensch, ich bin zufrieden. אין שום קשר בין שני המשפטים. וכאילו נאמרו כאן שני משפטים שלא קשורים. ולכן אם אני אומר, Der Präsident ist ein guter Mensch, ich bin zufrieden, הצורה השנייה לקשר זה, der Präsident ist ein guter Mensch, bin ich zufrieden, על כן אני שמח. זה קשה אולי להבין, לא קשה, אבל זה קשה להרגיש את זה בשפה. כי מי שאיננו דובר שפה מילדות, אין לו התחושה האינטואיטיבית ששני החלקים, שני המשפטים קשורים. לכן אני מקדיש היום מההתחלה קצת זמן, כי אני מניח שקשה לתפוס את זה מבחינה אינטואיטיבית. זה דברים
שאתה לא מלמד לפי כללי, אתה כן יכול ללמד לפי כלל, כי אתה אומר, בחצי השני מקדימים את הפועל, ואז זה קשור כקונסקווינס. ולכן אני רוצה לשמוע מכם דוגמאות. דניאל, אתה יכול לנסות? שני משפטים שהשני קשור, כי אנחנו מקדימים את הפועל. Alle Kinder haben gegessen die Kuchen. לא הבן, זה גרמנית. הובן גגסן. Oben. dem Kuchen. Alle Kinder haben gegessen dem Kuchen, כן? Die Kinder haben gegessen alle Kuchen. מה זה alle Kuchen? כל העוגות. זה משפט שני? כן. איפה הקדמת את הפועל במשפט השני? התחלת בדיקינדר, התחלת בנושא, לא בפועל. לא. רציתי להגיד לא. טוב, בסדר. כן, בסדר, אני צריך לשנות משהו, בסדר. כן. אתה יכול לשנות עכשיו? אני שמח שאתה מרגיש שצריך לשנות. לעזור לך, דניאל. מה? לעזור לך. בסדר. אפשר להציע לך. רציתי להפוך את המשפט בשני הכיוונים, אבל כנראה לא, בסדר, לא בדיוק. לא שני הכיוונים, בכיוון אחד, בחצי השני אתה צריך להקדים את הפועל. אז אני אתן לך דוגמה עם המילים שלך. לא, אמרתי, alle Kinder haben gegessen die Kuchen, או die Kinder haben gegessen... לא, ברגע שבחצי השני אתה אומר די קינדר, אתה לא מקדים את הפועל, ולכן זה לא פועל. ואני אציע לך איך זה יכול לפעול עם המילים שלך. Alle Kinder haben gegessen dem Kuchen, כל הילדים אכלו את העוגה, seien sie geworden krank. לכן הם חלו. אני הקדמתי את הפועל, seinen geworden. הזיינן זה פועל עזר, is. או דוגמה יותר פשוטה, alle Kinder haben gegessen dem Kuchen, haben sie ausgebrochen, ולכן הם הקיעו. haben ausgebrochen, הקדמתי את הפועל בעזרת פועל העזר haben. אני לא משלה את עצמי שכל אחד יכול להבין את זה מיד ולהרגיש את זה מיד. לאט לאט, היום עשינו ניסיון, עוד נעשה ניסיונות כאלה, או כשנמצא בטקסט אנחנו נראה איך זה פועל בטקסט. אני יכולה להגיד משפט. בבקשה. משפטים. Die Erde dreht sich herum der Sonne. Der Sonne. Die Erde dreht sich herum der Sonne. האדמה סובבת מסביב לשמש. כן? עכשיו צריך לבוא הקדמת הפועל. כן. steht die Sonne auf? מה זה אויף? steht die Sonne זה בסדר, הלאה? כי שמש כאילו
זורח? כן. זורחת? אוקיי, רגע, שתי דיזון אוף, כן? היא קמה, השם קמה, כן? אונגייט, אונדר, אונטר. שתי דיזון אוף וגייט אונטר. יפה. יפה. אם כי נתת דוגמה, הקשר בין זריחת השמש ושקיעתה עם העובדה שהאדמה סובבת סביב לשמש לא ברור. את מסכימה איתי ורה? הקדמת את הפועל, הכל בסדר, אבל מבחינה המשמעות שיש קשר בין סיבוב האדמה מסביב לשמש לזה שהיא זורחת ושוקעת, לדעתי זה כל ילד בבית ספר לומד את זה. זה קופרניק. יכול להיות שאני פשוט לא למדתי את השיעור הזה בבית הספר היסודי. טוב, אני למדתי בבית ספר סובייטי. יפה. יפה. אבל כדי להיות בטוח, כן, שאת נותנת דוגמה שכולם מבינים, גם אני, אולי תחשבי על עוד דוגמה נוספת. אני מקבל את הדוגמה הראשונה, אבל תחשבי על עוד דוגמה נוספת. השעה 7:22. אני רואה שאנחנו מתקרבים לסוף הפגישה. אני לא מצטער שהקדשנו את כל הפגישה לעניין הזה של משמעות הקדמת הפועל. כן. תחשבי בינתיים אם תוכלי על עוד דוגמה. ואני מסכם ואומר ככה, להקדים את הפועל במשפט למקום הראשון במשפט, אף על פי שבדרך כלל ובאופן מבני ביידיש הפועל מופיע במקום השני. להקדים את הפועל במקום הראשון במשפט, יש לזה כמה צורות. אפשר להקדים את הפועל רק עם הגרעין של הפועל. למשל הבאנו את הדוגמה גרעין. בזמן הווה, שם לא צריך פועל עזר בזמן עתיד או בזמן עבר, שם לא צריך לזכור שיש שני פעלי עזר, הובן וזין, של זמן עבר, ויש פועל עזר של זמן עתיד, ולן, וט. כי אפשר להקדים את הפועל במקום הראשון רק בעזרת פועל העזר. הפועל העיקרי בא אחר כך מאוחר יותר במשפט. כן. ואנחנו כשנפגוש את המבנה הזה של הקדמת הפועל למקום הראשון, נצביע כל פעם כדי שהדבר יעשה יותר ויותר ברור עם הזמן. השעה 7:25. יש למישהו שאלה עדיין, ויכול להיות שאלות או הערה? כן. יש לי שאלה. I don't think this is anything, but
אתה חושב שיש קשר בין השפה בתנ"ך וזה, because בתנ"ך רגע, קשר כתוב כל זה הזמן, בשני דברים. השפה בתנ"ך, יש קשר בעברית של התנ"ך עם מה? עם מה שאנחנו מדברים על זה ביידיש. because בתנ"ך כתוב כל הזמן ויאמר משה, ויאמר השם, כל הזמן הפועל קודם, with a v. So I know רגע, הפועל קודם, פה את אומרת שני דברים, שיש וו ההיפוך שאנחנו קוראים הווה, וכל הזמן בהתחלה, אבל זה לא בהתחלה של אמירה של כמה משפטים. הפסוק מתחיל ויאמר משה, אז זה לא קשור עם מה שאנחנו דנו היום. הוו, מה שאנחנו קוראים וו ההיפוך, הופך עתיד לעבר, זה משהו אחר. Right. אין קשר עם מה שהיום דיברנו. Even though אם זאת השאלה. כן. There's the פועל בקודם כל הזמן, ויאמר משה, instead of משה. זה הסגנון של התנ"ך. זה לא קשור למבנה של משפט ביידיש. I thought that maybe it was sort of in the consciousness or in the hargasha or in the habit of Jews. I don't think so. I don't think so because when you speak or think in the framework of a language, Yiddish or Hebrew, these are two very different realms of discourse. I don't think there is any. Okay. Kesha. Okay. השעה 7:28. עוד מישהו רוצה לשאול או להגיד לפני שמסיימים? And what about the construction with S, like es geht a Regen. A Regen geht, es geht a Regen. כן, אז על זה אמרנו משהו ואני אגיד עוד פעם. אס מתפקד או פועל כאן במקום הנושא. למה? כי הנושא לא מופיע מיד בהתחלה. הרי במשפט רגיל אפשר להגיד הרגן גייט. ברגע שאנחנו לוקחים את הנושא, הרגן, זהו הנושא, הוא הולך, הוא יורד, ושמים את הנושא מאוחר יותר במשפט, אנחנו צריכים במקומו בהתחלה את ה-S, שהוא בא במקום הנושא, כי משפט בנוי ביידיש, משפט קלאסי, קודם הנושא, אחר כך הפועל, אבל מכיוון שיידיש שפה מאוד אלסטית, אפשר לדחוף את הנושא מאוחר במשפט, אבל אז חייבים למלא את המקום הראשון בסורוגייט, ב-S. Is there a reason for when you use that construction? If there are reasons, yes, the reason is that in Yiddish you can
change the word order for different accentuation of the meaning. So if you take the nose from its original place, classical place, you have to fill it with the S. But you change the order. You change the order in order to give a slight different accentuation of the saying. Right. That was another construction that my mother used to always do the kalka in English. Which means? my mother always said in English that way, which she would start with it, you know. Right. Because she was it's not right in influenced by Yiddish. Yes. Yeah, she thought Yiddish when she spoke English. Yes. Very interesting. טוב, אנחנו מסיימים כאן, וניפגש, היום זה יום חמישי, ניפגש ביום שני כמו תמיד. תודה רבה. תודה רבה דניאל, תודה רבה ורה. תודה רבה. שבת שלום. בבקשה, שבת שלום ולהתראות. להתראות.